אתמול בערב בדיוק בשעה 6 היא עמדה עם קוקו אסוף והצדיעה לדגל ישראל. בת יחידה בין 50 גברים היא פסעה צעד קדימה כדי לקבל את הכנפיים של טייסת הקרב. כשהיינו נוסעים בגיל ממש ממש צעיר עם אבא לטייסת שלו, שהוא עוד היה במילואים ממש מזמן. וסתם הייתי זוכר שהייתי הולך עם שירה ליד כל המטוסים, כל הדברים כאלה, ואז הייתה אומרת שאני הגדולה, אני אהיה טייסת גם, כמו אבא. קוראים לה שירה, היא בת 21, גרה במתגרת הטייסים של מכבים רעות. ילדת טומבוי שאהבה בילדותה לשחק רק כדורגל. אחת כזאת שאוהבת טבע ומסתובבת עם הבנים. גדלתי לתוך זה, ומגיל צעיר, זה מה שהיה לי בראש בגדול. מהרגע שאבא שלי אמר לי שיש בחורה שסיימה קורס טייס, תמיד ישב לי איפשהו בראש שלשם אני רוצה להגיע. ככל שעבר הזמן, אז ככה היו הרהורים כן ללכת על זה, לא ללכת על זה. התבגרתי והתחלתי להבין מה המשמעויות. ובסוף החלטתי שזה המקום שבו אני חושבת שאני ממש את עצמי, והחלטתי ללכת על זה בכל הכל. דווקא אימא לא אהבה את הרעיון. הספיק לה כבר טייס אחד בבית. לא היה לי פשוט עם זה. גם כי זה תפקיד מסוכן. וגם כי זה תפקיד קרבי. אבא שלי תמיד אמר לי שהוא מאמין בי ותומך בי. גם אמא שלי תמיד אומרת לי שהיא תומכת בי בכל דבר שאני רוצה לעשות. לה זה קצת היה פחות טבעי. הולכת להילחם. הולכת לבצע משימות שיכולות להיות להם משמעויות קשות, מזעזעות. את קורס הטייס התחילה יחד עם עוד 16 בנות, אבל במהלך הקורס כולן נשרו, והיא נשארה הבחורה היחידה. מבחינת להסתדר, אין בעיה להסתדר, והחברים הם, הבנים הם החברים הטובים ביותר שלי, אבל כן יש תחושה של החמצה, שבסוף אני נמצאת פה כבר שנה וחצי, שאין לי חברה מאוד טובה שחווה איתי את אותם חוויות, ושאני הולכת לישון מחבת האור לבד בחדר, תחושת החמצה. אבל שירה לא הרגישה רק את תחושת ההחמצה. כל האווירה סביבה לא תמיד הייתה מפרגנת במיוחד. מה שבעיקר קשה זה העובדה שכל הזמן אור הזרקורים נמצא עלייך. ותמיד כולם עם עיניים בוחנות ומאירים הערות ושואלים שאלות. ומאוד קשה להנמיך פרופיל וקטעים מסוימים בקורס ככה להעביר יותר בשקט או בפרופיל יותר נמוך. היו מקומות שהיו קשה, היה לספוג הרבה הערות ציניות, הרבה הערות ספקניות. לצד הערות לגמרי אחרות, מאוד מעריכות, מאוד תומכות. אבל היה לספוג גם הערות שוביניסטיות, גם מצד שני גם היה המון תמיכה, המון פרגון. היה מהכל. שיש בנים בקורס שבהתחלה מפריע להם וקשה להם, וזה טיפה פוגע באגו, ולא מבינים איך זה שיש פה בנות. וכשאת פרח הטייס היחידה, גם ההומור פורח. צוחקים עלינו המון, במיוחד בשלבים הראשונים שאנחנו גבריות, שאנחנו מאבדות את הנשיות שלנו. כי מוצאים אותנו בכל מיני סיטואציות בשטח שבדרך כלל בנות לא נמצאות בהן, עם אפוד ונשק, הן עובדות לבד בנגב. תנו לי דוגמאות, אם דברים אתם צוחקים עליה, למשל, שהיא לא בחורה. שלא תכנה את המסוק ברבר. אוקיי. לפעמים צריך לנקות, אז אנחנו צוחקים שנשלח אותה קודם. צריך להכין אוכל, אז יש מי שזה. אוקיי, יפה. ואיך את מגיבה לדברים האלה? זה בסדר, הם צוחקים עליי שאני נקה ואני הכי נוכל, אבל בסוף הם עושים את זה. שירה התחילה את בית הספר לטייס כטייסת מטוסי קרב, אך לקראת סוף הקורס באחד המיונים האחרונים היא נמצאה לא מתאימה ונאלצה לעבור למסלול מסוקי הקרב. בעצם לראשונה בחיי הבנתי שיש דברים בחיים שגם אם אני אתן את כל כולי, באמת את 100% בכל רגע נתון, זה פשוט לא יספיק. וזאת הייתה תחושה בעיקר, גם קצת כישלון, אבל גם תחושה של אפילו מעין חוסר אונים,
של לדעת להשלים עם זה ולקבל את זה ולגייס כוחות ולעבור הלאה. גם בכי? כן, גם בכי. עיקר המשימות של מסוקי הקרב שבהן טסה שירה הן שיגור טילים אל עבר מבוקשים וחוליות מחבלים בעזה. רצה לי לחשוב על זה שאני באחד התפקידים היותר בעייתיים בצבא מהבחינה הזאת. אבל בסוף מישהו צריך לעשות את זה. ומבחינתי, אם אני יודעת וסומכת על עצמי שאני ברגע האמת אעשה את השיקולים הנכונים, אז אני גם רוצה להיות הבן אדם בתפקיד הזה. שידע לבצע את זה בצורה הטובה ביותר. יודעת שאלה דברים שמזעזעים אותי. כשאמרתי שאני חרדה לתפקיד שהיא תעשה מבחינה נפשית, זה אחד מהם. כשדיברתי על זה שאני מקווה שהרגישות שלה לא תקהה, זה אחד הדברים. ושהיא תוכל להיות דרך זה שהיא לא תהיה כהת חושים. שהיא תוכל להיות ביקורתית, ספקנית, לגבי כל משימה. שישלחו אותה. אחת הסוגיות הכי מעניינות והכי מטרידות הם לגבי סוגיית השבי. זה מעסיק אותך? את כולם זה מעסיק. לכולם זה עובר בראש. ולא הרגשתי בזה שונה מהבנים. אני חושבת שזה כנראה הדבר הכי נוראי שיכול לקרות לכל בן אדם באשר הוא. אחד הדברים שהיא אמרה לי אחרי התרגיל שבי, זה שהדבר הקשה ביותר זה ההשפלות והעלבון, ומבחינה נפשית זה יותר קשה ופוגע ולעמוד בזה מאשר הדברים הפיזיים שאין לי מושג מה היא עברה שם. אז עכשיו שירה פורסת כנפיים. היא תהיה הטייסת ה-19 של חיל האוויר, בתום מסלול הכשרה תהפוך למבצעית ותהיה אחת מששת הטייסות הקרביות היחידות בצה"ל. יש לי תחושה שאני עשיתי את זה בתור בחורה, זה מורגש כל יום וכל רגע. בעבודה קשה ובלי לוותר לעצמי הגשמתי את החלום שלי. תחושה שאני עשיתי את זה.